כל דיני שביעית שייכים גם בשדה של שותפים. שביעית נוהגת גם באדמות השייכות לציבור, או אדמות השייכות לעירייה וכדומה. אולם יש איזה אופנים שבאדמות עירייה וכדומה יש לצרף ספרת המקילין. באיזה אופנים? וכגון גבי גיזום גדר חי, וכיוצא בזה, ויש לעשות שאלת חכם בכל מקרה. דיני שביעית נוהגים גם במדברות ובשדה הפקר שבארץ ישראל, ואסור לעבוד שם עבודות האסורות בשמיטה, וצריך לשמור קדושת שביעית בפירות הגדלים שם בשנה זו. ואומנם יש שכתבו להסתפק בזה, לשמה אין שביעית נוהגת בשדה הפקר, ובאינן שדך, שיהיה שדה מסוים. שביעית נוהגת גם בקרקע הקדש, ויש לנהוג כל דיני שמיטה בגינה שבחצר בית הכנסת, ויש חולקים ואומרים שבקרקע הקדש ממש אין שביעית נוהגת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.